שלום לכולם, ברוכים הבאים. לליב השבועי שלי, ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, ועורכת הסדנאות משקל הבריא בראש חופשי, ויוצרת את התוכנית שיטת היד. תוכנית לחיי חופש מהשעבוד למתוקים ובצקים. השבוע... כאן בלייב שאני עושה כל יום חמישי בדיוק בשעה חמש באמת בשבילכם כל שבוע אני מעלה איזשהו נושא אה, ומדברת עליו כמה דקות ואתם מוזמנים להגיב אתם מוזמנים אה, להציע נושאים להעלות אותם בלייב השבועי שלי כאן בפייסבוק אה, אני משתדלת את הלייבים האלה גם לעלות לערוץ היוטיוב שלי זה גם נשאר כאן על הקיר, זה אתם מוזמנים לצפות גם בלייבים קודמים שלי, יש הרבה נושאים מעניינים ובאמת אתם מוזמנים. וכמובן, לכל הצופים שמצטרפים אליי, אני תמיד נורא אוהבת שאתם שולחים את הלייקים והלבבות וכל התגובות לדברים שלי, אז ברוכים הבאים. והיום אני חושבת שזה באמת מתבקש. לדבר על אכילה רגשית. האמת היא שזה נושא שאני לא מאוד מרבה לדבר איתו עליו, כי אני אה, לא הוכשרתי, אני לא פסיכולוגית, אני לא פסיכותרפיסטית, ההכשרה שלי היא רפואית, כאחות, וגם אה, כמטפלת בהתמכרות לסוכר. זאת אומרת, אני באה יותר מהעולם של ההתמכרויות, אבל אין מה לומר. שאנשים שיש להם בעיה של התמכרות, וזה לא משנה האמת אם זה לסוכר, או להימורים, או לסיגריות, או אלכוהול, או סמים, הרבה מהאנשים שמטפלים בהתמכרויות אומרים, זו אותה מחלה, אם אפשר לקרוא לזה אפילו מחלה או הפרעה, אני דווקא מעדיפה לקרוא לזה הפרעה, זו אותה הפרעה, פשוט ה... הנתיב, איפה שיוצא העיסוק הה, הה, האובססיבי הזה סביב אותו חומר או התנהגות, זה משהו אחר, וזה הרבה פעמים תלוי בנטייה אישית. אני יכולה להגיד לכם שאין לי את הנטייה האישית הזאת להתמכר בצורה קשה לסיגריות. אני יכולתי במשך הרבה שנים, שנתי סיגריה פה, סיגריה שם. כמות קטנה של סיגריות, ברגע שהפכתי להיות מטפלת בהתמכרות לסוכר, אמרתי זהו, אני לא מעשנת יותר. אבל uh, כשזה הגיע לסוכר, מאז שאני זוכרת את עצמי, לא הייתה אף כמות של ממתקים בעולם שיכלה לספק אותי. אז כמובן, ש... שזה שהיה לי את המשיכה הטבעית הזאת לאופי הממכר של הממתקים, במיוחד המתוקים, אבל גם בצקים, וכל הפאסט פוד וג'אנק, אז ברור שגם כל פעם שהיה איזשהו עומס רגשי, או רציתי לברוח מהמציאות, או היה לי קשה ככה להתמודד עם משהו מבחינה פשיט רגשית, האוטומט שלי תמיד היה קו ישר למאכלים האלה. ותאמינו לי, כשחיפשתי אוכל מנחם, זה לא היה חסה. למה לא? למה? תמיד כשאנחנו מחפשים את הנחמה באוכל, זה תמיד יהיה דווקא במאכלים שעושים לנו גם הרגשה הרבה פעמים לא טובה אחר כך. אבל איכשהו, גם בפעם הבאה, כשיש לנו עומס רגשי, אנחנו מרגישים שחייבים משהו מתוק, או חייבים משהו פחמימתי, או חייבים איזה משהו כזה שהוא היפר-טעים. וזה לא בכדי. אז אני דווקא... רוצה לבוא מ... אתם יודעים, יש מצב רגשי ויש את המאכלים או את האוכל. עכשיו, באוכל יש שתי זוויות. יש את החלק ההתנהגותי, כן? עצם האכילה, הלעיסה, העיסוק, האפייה, ההגשה, כן? לשבת מול טלוויזיה, לשתות קפה עם משהו. כל יש כל מיני טקסים והתנהגויות. שאנחנו נופלים אליהם באכילה רגשית, אבל זה גם המאכלים עצמם. המאכלים עצמם, תשימו לב, כאילו נדיר, אלא אם כן מישהו באמת, כאילו בהימנעות מלאה מסוכרים וקמחים, אבל בדרך כלל כשיש איזה, כשאנחנו מחפשים להתנחם באוכל או לקבל איזושהי הרגשה של הקלה רגשית מהאוכל, אנחנו לא הולכים לסלט, אנחנו הולכים באמת למאכלים מאוד עשירים בפחמימות בדרך כלל, ויש איזה קומץ קטן של אנשים שילכו למאכלים שומניים. בדרך כלל אלה שילכו למאכלים השומניים, הם ילכו למאכלים שהם מאוד שומניים עם פחמימות. אז יש, אז אני דווקא רוצה לדבר על הצד של האוכל. מה ש... מה זאת אומרת? זה לא כנראה, זה כבר הוכח מדעית שעצם המאכלים האלה, מה שנקרא בספרות המקצועית מאכלים היפר טעימים. אלה כל ה... אני קוראת להם מב"מים. מאפים ומתוקים ומזון היפר מעובד. אני לא מדברת על מזון מעובד שזה פריחית אורז שכאילו לקחו למרות ש... לא משנה. <laughs> אני מדברת על מאכלים שאולי הם לא מתוקים ובצקים, אבל הם כל הפאסט פוד הזה, כן? כל המזון המתועש, אבל מתועש ברמה גבוהה. כל המאכלים האלה, שימו לב ששני דברים. א', הם היפר-טעימים. קודם כל, הם הרבה יותר טעימים ממה שהטבע התכוון. וההיפר-טעימות הזאת משפיעה על מצב הרוח שלנו. זאת אומרת, כן, לוקחים את הביס הזה, נכון, מהשוקולד המיוחד, או הטעם החדש הזה בגלידה, או הטרמיסו המטורף ב, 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 במסעדה, וזה וואו, זה כאילו, זה לא וואו, זה וואו, זה שולח אותנו לשמיים, זה באמת עושה שינוי מצב הרוח. כשאוכלים הרבה אוכל מנחם כזה, הרבה בצקים, זה עושה מין, אני, אני לא יודע, אולי מישהו, אם מישהו מכם הרגשתם את זה, אחרי שאכלתם ארוחה מאוד מאוד עשירה בפחמימות, כמו איזה ארוחת פסטה גדולה, או איזה אמ�, בגט מאוד גדול, כאילו סנדוויץ' בגט מאוד גדול, או, או ככה זה, יש איזה מין כזה zone out, נכון? כאילו מין כזה... במין כזה, כל מה שקורה עובר ליד. עכשיו, התגובה הזאת לאוכל, כשאנחנו בסטרס רגשי ורוצים לברוח, אז אנחנו נמשכים לתגובה הראשונית הזאת, כן? לשמחה שזה קרה, להתרוממות של המצב רוח, זה יכול להיות מצד אחד, שזה בדרך כלל, אגב, האנשים שנמשכים יותר למתוק, נמשכים יותר להתעוררות שיש. מהאוכל, הה, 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 כאילו השמחה שזה עושה, כאילו להגביר את השמחה, ואז יש את האלה שמחפשים את המאכלים, לא יותר בשביל לעשות את הזון אאוט, כאילו להתנתק קצת מהמציאות וזה, ואז בדרך הזה האנשים שנמשכים יותר, כאילו למזונות חמים, למזונות של בצקים, לחמים, דברים מהסוג הזה. ולכן אני פה להביא קצת את ה... את השאלה של ביצה ותרנגולת. זאת אומרת, הרבה פעמים אני חושבת שאנשים חושבים על... אממ, אני חושבת שהרבה פעמים אנשים רואים בן אדם, רואים שהוא בר שכל טוב, הוא בן אדם אינטליגנטי, אוקיי? הוא מראה יכולות מאוד מאוד גבוהות בכל החיים שלו, חוץ מהרגלי האכילה. כי הוא מאוד שמן. ואז אומרים, וגם אני רואה את זה, כאילו את, את המאות האנשים שאני מדברת איתם על הנושא הזה, ואז הם אומרים על עצמם, אני כנראה אוכל, אני אוכל רגשי. עכשיו, מה, מה הם אומרים, אומרים, הם אוכלים רגשי? כי הם כל הזמן מרגישים לא טוב, והם כל הזמן מחפשים לשפר את ההרגשה שלהם באוכל. אבל זה קצת כזה לופ שמנציח את עצמו, זאת אומרת... האוכל הזה, דווקא המב"מים, המתוקים בצקים והאוכל, מזון ההיפרמרבן, כן, הוא עושה, לדקות הראשונות הוא עושה הרגשה טובה, אבל אחר כך דווקא הוא עושה הרגשה של עייפות, ואפילו עצבנות, וזה משפיע לרעה על מצב הרוח, ואז מחפשים לשפר אותו עם עוד אוכל, ואז זה עושה את אותו, אותו דבר, ואז מרגישים לא טוב, ואז משמינים, אז בכלל מרגישים לא טוב, אז הולכים ומתנחמים באוכל, וזה מין מעגל קסמים כזה. ו... לפעמים אנחנו כאילו ממקום של חמלה חושבים אם בן אדם אינטליגנטי ובר יכולות והוא בכל זאת שמן, כנראה שיש לו בעיות רגשיות. ואז הוא בורח אל האוכל בשביל הבעיות הרגשיות האלה. ואז אנשים אומרים אפילו על עצמם, יש לי בעיה של אכילה רגשית. והרבה פעמים זה דווקא הכיוון הוא הפוך. הבעיות הרגשיות נוצרות בגלל האכילה, ולא האכילה בגלל הבעיות הרגשיות. ואם מפסיקים לאלתר ועושים ממש גמילה מלאה מהמאכלים האלה, פתאום מגלים אחרי כמה שבועות שמצב הרוח משתפר לאין ארוך, שהיכולת להתמודד עם מצבים של סטרס כמו הקורונה, כמו בידוד וילדים בבית וכל זה, הוא פתאום כאילו הרבה יותר טוב. ואני רוצה לתת לכם דוגמה על עצמי. אני הייתי אימא צעירה, כשאני נגמלתי מהסוכר, היו לי שלושה ילדים קטנים. והאמת היא שבתור אימא צעירה, הייתי אימא מאוד אוהבת וחמה מצד אחד, ומצד שני הייתי חוטפת את הג'ננה על הילדים שלי מאחת לכמה זמן. היו לי ממש התקפי זעם. הייתי צורחת אליהם הייתי מאבדת את זה. ואני חשבתי ש... זה הבעיה שלי, יש לי בעיות רגשיות וקצת, ואני מקווה שהאהבה שאני יודעת להביע על ילדים שלי, זה יכפר על ההתקפי זעם שאני עושה עליהם, כאילו, בפעמים, וזה מה שאני מקווה שהם יספרו למטפל הרגשי שלהם. וכשנגמלתי מהסוכר, לקח זמן, אחרי איזה חודשיים-שלושה, פתאום אני שמתי לב. שהפסקתי לצעוק על הילדים שלי, הייתי פשוט... עכשיו, הילדים שלי נשאו אותם ילדים, בעלי נשאר אותו בעל, אבל אני, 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 הכל זה שינה את האופי שלי. זה שנגמלתי מהסוכר ומהקמחים הלבנים, שינה את האופי שלי, פשוט הפך אותי לבן אדם אחר, הפך אותי לאימא שלא צועקת על הילדים שלה. אימא שלא חוטפת קריזות עליהם, לאימא שפתאום הפסקתי להרגיש שאני כל הזמן רק מטפלת בהם, והתחלתי ליהנות איתם, ולהיות ממש אימא. והנה מיטל, הבת שלי היי מיטל, מה היא אומרת? האימא הכי טובה מאחלת לכולם, אימא של עומדת ומשתפרת כל הזמן. אבל מיטל יכולה לספר לכם, כי יש לה את הזיכרונות האלה. היא השנייה שלי, והיא זוכרת את הצעקות האלה, והיא גם זוכרת את ההבדל שהיה, את הזמן הזה שהפסקתי לצעוק על הילדים. אז אני רוצה להגיד דבר כזה. זה נכון שבזמנים של סטרס, זה נכון ביוכימית, לא רק מבחינת התהליכים רגשיים. זה נכון... מבחינת איך שהגוף של הבן אדם עובד, שבזמנים של סטרס אנחנו מחפשים לאכול, אנחנו רוצים לאכול, ואנחנו בדרך כלל נרצה לאכול את המאכלים ש... שבאופן טבעי נותנים לנו אנרגיה. כי מבחינה אבולוציונית, ביולוגית, מתי היינו בסטרס? כשהיה סכנה, וכשיש סכנה אולי צריך לברוח או להילחם, ובשביל לברוח או להילחם צריך... בוסט של אנרגיה, אז בואו נאכל עכשיו. אבל הסטרס של היום הוא כאילו מצד אחד מעורר את התגובות הראשוניות האלה, של, שעזרו לנו פעם, אבל היום זה בעצם שולח אותנו במקומות של, שאנחנו לא זזים, אנחנו בסגר ואנחנו בסטרס ואוכלים. לכן מאוד מאוד חשוב, גם אם אתם מרגישים צורך לאכול יותר, קודם כל חשוב חשוב מאוד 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 יותר מתמיד לסגל לעצמנו דרכים חלופיות להורדת סטרס. מדיטציה, מיינדפולנס, קשיבות, לפעמים מספיק שאני מרגישה שאני בסטרס ואני חייבת משהו לאכול, לפעמים מספיק לשתות כוס מים. הרבה פעמים זה פשוט עניין של צמאון שמתחפש כמו רעב למשהו מטוף. לפעמים מספיק שאני אצא מהבית ואני אעשה סיבוב קטן. או äh, לעסוק בדברים שכאילו מעסיקים את הידיים כמו סריגה, אומנות, אה, דברים אה, מהסוג הזה. אבל באמת מאוד מאוד חשוב, וזה לא פשוט הרבה פעמים בהתחלה, אבל מאוד מאוד חשוב לסגל לעצמנו דרכים, קבוצת 12 צעדים של אכלני יצר אנונימיים, לדוגמה, אם דיברנו על התמכרויות לאנשים מכורים, בעצם הביאה תוכנית שלמה חלופית של 12 צעדים, איך לבוא, כאילו, איך למלא את ה... להביא את הפתרונות לבעיות וסטרסים בחיים במקום לפנות לדבר שמש... לשימוש כן, בסם, שבמקרה שלי זה מאכלי סמים, זה המתוקים, הבציקים והמזון ההיפר מהבעמים. אז היום אני יודעת כמה שלא רק כשאני במצב רגשי אני פונה לאוכל, אלא כמה שהאוכל גור... משנה את המצב הרגשי שלי ו ומוריד את היכולת שלי ל ל ל להתמודד עם מצבים של סטרס. אז זה ממש עובד בשני הכיוונים. אז לכן אני רוצה לתת לכן קצת זווית אחרת למחשבה. לא כל מי שאינטליגנטי ובעל יכולות ובכל זאת אוכל בצורה הרסנית, בהכרח זה אומר ש... הם לא יודעים להתמודד עם מצבים רגשיים, אלא אולי המצבים הרגשיים באים בגלל איך שהם אוכלים. והרבה פעמים הפתרון הוא לעשות גמילה, גמילה מלאה. ואני אה, פותחת סדנאות ממש בימים הקרובים לגמילה מלאה מסוכר וקמח, גם לנשים, שזה יתחיל ממש בימים הקרובים, וגם ל... גברים, שהקבוצה הבאה תיפתח בפברואר, אז אני מזמינה אתכם להתעניין, ואני רוצה שתחשבו לעצמכם, האם באמת זה רק העניין הזה שהרגשות דוחפים אתכם לאוכל, או עליי האוכל שאתם אוכלים מביאים או מחמירים מצבים רגשיים. המחקרים מראים שמצבים ממש אפילו מחלות נפש מושפעות מאיך שאוכלים. וכשאנשים מורידים את צריכת הסוכר שלהם, שסוכר זה כולל גם קמחים לבנים בטח, הם רואים שהמצבים הרגשיים מתאזנים. אז תודה רבה להקשבה, ואני באמת מאחלת לכולנו ימים בלי סטרס, או לפחות עם סטרס סביר. ותזכרו ש... לא, גם כשהאוכל נראה לנו פתרון מאוד מאוד קל וזמין, במיוחד היום, בימים שלנו, המאכלים האלה הם מאוד זולים, הם זמינים, הם נמצאים, אז אני רוצה להציע לכם פשוט שהם יהיו קצת פחות זמינים לכם. זאת אומרת, אל תשימו את המבמים את המתוקים והבצקים וכל זה על השיש פתוח. תסגרו את זה בארון. אולי זה ייתן לכם את הדקה האחת הזאת להגיד, רגע, אולי אני לא אפתח את הארון. אלא אני אצא בבית ואני אעשה סיבוב. או אני אשב רגע בשקף ואני אעשה איזה דקה או שתיים של מדיטציה עם איזו אפליקציה. או אולי במקום ללכת ולאכול את העוגיות האלה, אני ארים טלפון לחברה, לשאול מה שלומה. ועצם זה שאנחנו פשוט דוחים את השליחת היד האוטומטי הזאת מהשיש, כאילו לאיזו פעולה מאוד מכוונת שנצחה. ללכת לארון או למגירה שהוא למטה או למעלה ולפתוח ואולי לטפס על כיסא, כל הדברים האלה, אז לפעמים זה נותן לנו מספיק את ההפסקה הקטנה הזאת לחשוב, רגע, אולי יש חלופה, אולי יש דרך אחרת לצאת מהסטרס הזה שאני נמצאת בו. אז תודה רבה לכם להקשבה, ואני מאחלת לכם ערב טוב ושבת שלום. ואתם מוזמנים לעקוב אחריי כאן בעמוד הפייסבוק, בערוץ היוטיוב שלי. השאירו לי בפרטי את האימייל שלכם ואתם יכולים לקבל את הדיבור ישירות למייל עם כל העדכונים של כל התוכניות וגם כל המקומות שאני מפרסמת בהם, כמו הכתבות שלי באתר איטוול. ותודה רבה שהייתם פה, תודה יונה, תודה מיטל ותודה לכל מי שהיה כאן. ומי שרואה את ההקלטה הזאת, גם תודה לכם על ההקשבה. ואנחנו נתראה בשבוע הבא, יום חמישי, בשעה חמש, כאן סיפי לפני, אחות ויועצת מוסמכת להתמקסות לסוכר, ושלום לכולם.